ברוכים הבאים. ברוכים הבאים. יש לנו קהילה חמה, מגוונת מאוד, אנשים מכל הגילאים, מכל העדות, מכל הסוגים והמינים, כמו שיונה אמר, עם ישראל. וטוב לנו פה, טוב לילדים במסגרות. אנחנו מקום עם קהילה פתוחה, הטרוגנית, שיש בה סגנונות שונים של דתיים. חיפשנו מקום שהילדים שלנו יגדלו בו ויוכלו לראות שיש דתיים שונים בארץ, חילונים שונים בארץ. חיפשנו מקום שמקבל את כולם, בלי ועדות קבלה למיניהם. חיפשנו מקום בצפון, אבל לא בצפון מדי. חיפשנו בעיקר קהילה נעימה וחמה שתקבל אותנו. יש פה קהילה מדהימה, אנשים נהדרים, מאוד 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 איכותיים, שאני חושבת שהדבר הכי מיוחד בהם זה העובדה שלמרות שכל אחד שונה, גם באמונה, בסגנון של האמונה הדתית שלו וגם מבחינה אישיותית, אז כולם בסך הכל מצליחים לדור באחדות נעימה וטובה מתוך מתוך אהבה ומתוך ידידות ומתוך קבלת האחר בצורה המדהימה ביותר. אני חושבת שזה בכלל מאפיין את יוקנעם, אבל הקהילה פה זה משהו מיוחד במינו, ויש פה שבתות ולימוד משותף ואירועים במהלך ימי שישי ובשבת וטיולים, פשוט כיף. יוקנעם בשבילי זה מקום כמו משפחה. אני מחובר לקהילה שנקראת מניין צעירים, שבה אנחנו מתפללים כל העדות, כל הצבעים וכל המינים. זה מה שטוב וחשוב. אנחנו באנו לגור ביוקנעם לפני 32 שנה, במטרה לגור במקום שבו אנחנו נוכל לקבל ולתת. גם היה רעיון כשהקמנו את מניין צעירים, רצינו להקים קהילה שבבסיס שלה עומדים שתי עקרונות עיקריים. האחד זה להיות בית כנסת שמקבל אל תוכו כל יהודי באשר הוא. והדבר השני זה שגם אנחנו וגם הקהילה וגם כולנו נהיה חלק אינטגרלי ובלתי נפרד מהמקום שאנחנו גרים בו, מהעיר יוקנעם. התקרבנו וגם מצאנו קהילה תומכת, המון חברים, שייכות מאוד מאוד גדולה. גרנו בגבעת שמואל 7 שנים, פי 3 מהזמן שאנחנו גרים פה, ופה אחרי חודש מצאנו את עצמנו הרבה יותר מוקפים. הרבה חברים חדשים, טיולי גברים מה שנקרא. יוקנעם זה מרכז הארץ מבחינתנו. הייחוד של יוקנעם, אני חושב, חוץ מהמיקום הנהדר שלה, זה באמת, זה עיר שהיא מספיק גדולה כדי שיהיה בה את כל השירותים העירוניים הטובים, ויש כאן שירותים עירוניים מצוינים, והיא מספיק קטנה כדי שיהיה כאן הרגשה נעימה, כדי שתוכל לפנות אל מי בעירייה שאתה צריך כדי לפתוח כל דבר. צריכים לקדם כאן הרבה דברים, גם בבית ספר, גם בבית כנסת, גם בשכונה, הרבה דברים. אנחנו מאוד אוהבים פה את הקהילה הדתית, יש פה עיר יפה, עם ראש עיר שקשוב לצרכים שלנו. הקמנו כאן בית כנסת חדש. באנו כמה פעמים לבקר והתרשמנו לטובה כל פעם מהעיר מהאנשים, מההזדמנויות, מהטבע שפה מסביב. אהבנו שזה עיר, אבל לא עיר תוססת, אבל עדיין יש את כל התנאים של עיר קצת מרגיש כמו יישוב, יש את היופי של מסביב. וכשבאנו לראות את הקהילה, אז הרגשנו מאוד שייכים, מאוד התרשמנו לטובה והחלטנו להישאר. היי, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים. היה לנו חסר גם חברתית משהו יותר, ואיכשהו התחברנו עם כמה חבר'ה פה מהקהילה, ולאט לאט פשוט נעשינו חלק מהם. היום אנחנו, עוד לפני שעברנו
ממש ליוקנעם ראינו כבר את עצמנו יוקנעמים בעצם. ואנשים כאן מאוד חמימים. אני נתקעתי פעם אחת עם האוטו באמצע הרחוב, ישר הגיעו כמה אנשים כאלה, וזה קרה לזה, וזה קרה כאן, והביאו לי מים, כלומר מאוד דאגו, והחמימות של יוקנעם עצמה, של כל התושבים, זה נפלא פשוט בעיניי. כל אחד חי את החיים שלו, במקביל גם עושים דברים משותפים, ואומר ט"ו בשבט, סוכות, פורים, צעדת יוקנעם, שאתם מוזמנים להגיע ולבוא להיות איתנו, היא בחול המועד פסח. איפה שלא זורקים אבן זה שמורת טבע פה, ממש מקיפה את השכונות, ולכל כיוון ממש ירוק ויפה פה כל הזמן. דוד הוא במקצוע שלו, הוא מדריך ריצה. אז הוא יצר כאן קבוצה שהם רצים פה ביערות, עושים חברוצה. חשוב לדעת שיוקנעם מאוד פרחה בזמן האחרון בנושא תעסוקה. יש פארק תעשיות בשלב ג', הייטק, כל שאר העבודות. יוקנעם זה בית, זה מקום שנולדו לנו פה 5 מתוך 6 מהילדים שלנו. טוב לנו כאן, אנחנו מרגישים בנוח, מקום מאוד חברותי, פתוח. אנחנו ביוקנעם 24 שנים. אנחנו כבר החלטנו לעזוב את חיפה, מי שרוצה לנחם, אל תדאגו, עוד כמה שנים אתם יאספו את הכסף ותחזרו לחיפה. עוד לא קרה. יוקנעם זה הבית שלי. יוקנעם זה הבית שלי. יוקנעם זה הבית שלנו.